יפה בן דוד, שלום לך. שלום וברכה. מה עכשיו, תגידי לי? מה נהיה? וזה אפילו לא באשמתכם. לפחות אי אפשר להשיב אותנו בנושא הזה. אמרי לי בבקשה, אם זה נראה לך הגיוני, שקבינט מקבל החלטה לעצור את הכל באחת בצהריים. ולא בארבע, למשל, במסגרות מסוימות. סתם אני שואל, כי יש את מקצוע, אם זה הגיוני. אני רוצה לשאול אותך אחרת. כן. האם זה הגיוני שבא משרד הבריאות ואומר שאסור להתקהל, ובשביל זה צריך לעשות את הסגר הכללי, ואת מערכת החינוך הוא פותח? אבל מערכת החינוך כן נערכה ועובדת בקפסולות ובכל מיני... לא בכולם. מה זה לא בכולם? אז תתקימו את המערכת. יפה. מה שאנחנו באנו, תראי, אם היו מקשיבים להסתדרות המורים, לעמדתה של הסתדרות המורים, החל מהראשון עד שני, למה באנו ואמרנו? חברים, צריך לפתוח את מערכת החינוך בצורה מושכלת ובהתאמה. שזה אומר כיתות קטנות. תתראיינת אצלי ובכלל באולפן הזה כמה וכמה פעמים. וכל פעם דיברנו, למה אתם מתנגדים? את אומרת, לא עשו. עכשיו, עברנו את השלב של הסגר השני, נפתחה מערכת החינוך. גם עכשיו המערכת לא מותאמת לתקופת קורונה? לא. ומה את חושבת על ההחלטה בעצם? את אומרת הפוך ממה שאני אומרת. אני אומרת, תראי. למה פותחו את זה? אני אומרת, אם משרד הבריאות, הרי תראי, מה משרד הבריאות? משרד הבריאות, למעשה, זה הרופא של המדינה. הוא זה שקובע מבחינה בריאותית מה כן ומה לא. מה שאנחנו שמענו את משרד הבריאות כל הזמן, שיש עכשיו עלייה בתחלואה, אוקיי? וצריך לסגור גם את מערכת החינוך. הנה עכשיו, ישבו בקבינט, מי קיבל את ההחלטה, מי שינה את ההחלטה, הרי שמה לצערנו. הפוליטיקאים. נו, ואנחנו בתקופת בחירות. את היית מעדיפה, גברתי, שברגע הנתון, ברגע הנתון הזה, הפוליטיקאים היו אומרים, אנחנו סוגרים את מערכת החינוך לגמרי? אני כי אני תוהה מה יקרה בעוד שלושה שבועות שיפתחו את הסגר. אנחנו נהיה באותה נקודה, עוד פעם התחיל הוויכוח. ולכן מה שצריך לעשות, אני שוב חוזרת ואומרת, לכן מה שצריך לעשות זה הכיתות הקטנות, הקבוצות הקטנות, חייבים ללכת על הקבוצות הקטנות. תראה מה קורה במדינות העולם. למה שם המערכת החינוך עובדת כסדרה? בגלל שיש להם כיתות קטנות. זה בשגרה. אנחנו באים בתקופת הקורונה, באים ואומרים, חבר'ה, בואו תעשו את הכיתות הקטנות. ראינו שכאשר עשו את הקבוצות הקטנות, הרי לא הייתה הדבקה, אפשר להמשיך לניע את המערכת. אבל הדבר הכי חמור, לא יעלה על הדעת שיפקירו את הבריאות של ציבור עובדי הוראה. אם רוצים לפתוח את מערכת החינוך כפי שהחליטו, מגנים עד דלת ובחינוך המיוחד, קודם כל חייבים לחסן את ציבור עובדי ההוראה מיידית. ולכן מיידית. את אומרת לנו, כרגע החלטה להשאיר את החינוך פתוחה היא החלטה שגויה. היא החלטה בניגוד לעמדת משרד הבריאות, זה מה ששמענו. אף אחד לא אמר לנו... לא משנה, מדוע... מה את חושבת? אני חושבת שצריך ללכת לזור... על קבוצות... אני חושב חוזרת ואומרת, צריך כמה דברים לעשות. א', להפסיק להסתכל כל הזמן על הכמות השעות. בואו, אין מה לעשות. אנחנו נמצאים עכשיו בשעה קשה בנושא של הקורונה, שלא כולם מתחסנו. אבל את לא עונה לי. אז לכן, אני עונה לך. לכן לקצר, לכן חמש שעות למידה זה בסדר. רק שנייה, חמש שעות למידה זה בסדר. אני אומרת, חמש שעות למידה זה בסדר, בגדול. והקבוצות הקטנות. אם יתחילו לעשות את הקבוצות הקטנות, גם בגנים, גם בכיתות א' וב', אפשר להמשיך ולפתוח את מערכת החינוך עד סוף השנה. אוקיי. לא להתחשב בסגרים, וגם לא יהיו סגרים. אני אומרת, אבל אין קבוצות קטנות. אין קבוצות, יש הקבוצות קטנות מכיתה ג' עד ו'. זה הקבוצות הקטנות שיש. את אומרת, חיסון, חיסון מיידי. חיסון מיידי, פלוס קבוצות קטנות. פלוס קבוצות קטנות. ומערכת החינוך יכולה לעבוד חופשי. חד וחלק. אבל אם זה לא קרה, וזה לא קרה כרגע, אז כרגע נסגור. אז כרגע מה שצריך לעשות זה חיסון, תראי, אני שוב חוזרת. אני רוצה לשמוע את זה. אז אני אגיד לך, מה שאני לא מבינה, בניגוד לאחרים, שהם לא מבינים ופוסקים ומחליטים עבורנו, אני לא מבינה בבריאות. אני מבינה בחינוך. אני רק אומרת, יש שני דברים. החליטו בסופו של דבר, לפתוח את מערכת החינוך כפי שהבטיחו, כפי שהחליטו, עד שעה אחת, גנים, דלת וחינוך מיוחד. זאת אומרת, חיסון מיידי, וגם בחינוך המיוחד, ששם עושים, אני אומרת לך, עושים שם עבודת קודש, ותמיד עבדו בכל הסגרים, גם מערכת בחינוך המיוחד, המוסדות צריכות להסתיים באחת. ומה את אומרת להורים שכרגע תופסים את הראש ומוציאים שערה-שערה כשהם שומעים שהגן ייסגר באחת? ומה אתה רוצה שאני אגיד לעובדי הוראה, שאומרים, חבר'ה, אנחנו לא מתחסנים, לא התחסנו, יש סגר כללי, יש עלייה בתחלואה, ואנחנו באים עדיין לקבוצות וכיתות של 35 ילדים.
גם הם, תאמין לי שגם הם, גם הם באים בחשש. אגב, בבתי הספר שאת אחראית אליהם, מבחינת הסתדרות המורים, הייתה תחלואה עודפת בשבוע, שבועיים, חודשיים? אני רוצה להגיד לך, זה אפילו אמר משרד הבריאות, למה אני אגיד? למשרד הבריאות יש את הנתונים, ומשרד הבריאות כן מצביע, כן, על עלייה. בוא תיקח את החינוך המיוחד. גם בחינוך המיוחד יש עלייה בתחלואה, ולמה? כי מה עושים? עושים להם קפסולות, הם קבוצות קטנות בחינוך המיוחד. אבל מה עושים? מערבבים אותם בהסעות. מה קורה בערים כתומות? לוקחים את הילדים מהערים הכתומות, מערבבים אותם עם הערים הירוקות. הנהגים מתחלפים, הסייעות מתחלפות, הילדים נדבקים, המורות נדבקות. אבל היה כזה? בוודאי, עד היום יש. כמה מורים שלך נדבקו, למשל, מאז שחזרנו מהסגר השני? תראה, המידע הוא לא נמצא איתנו. מה שאנחנו כן מבקשים... את יודעת כמה מורים שלך בבית? המשרד החינוך לא יודע, אז אתה שואל אותי אם אני יודעת. זה צריך משרד הבריאות ומשרד החינוך שהם בעצמם אפילו לא יודעת אם יודעים את הנתונים. אין נתונים כמה מורים נדבקו בקורונה מאז הסגר השני. תשאל בבקשה את משרד הבריאות כמה מורים נדבקו מהקורונה. הם יגידו לך. זה מחרפן אותי. הם צריכים לדעת את המדעים. אני אגיד לך מה זה מחרפן אותי. כי את אומרת, כרגע במצב הנתון לא ניתן לפתח את זה, אנשים חוששים. מקבל את החששות שלך. אני שואל אותך, אוקיי, אז מה הנתונים? את אומרת, אין לי מושג. אז אשמח מה את אומרת שצריך לסבור. אולי אפס מורים נדבקו. סליחה, כי אני מסתכלת על הנתונים של משרד הבריאות. מה שמשרד הבריאות אומר, שיש עלייה בתחלואה של עובדי הוראה, לא, של 8%. איפה הנתונים? איזה שאלת אותם? אני מסבירה לך מה הוא אמר. זה משרד הבריאות, אני מצטט משרד הבריאות. אני שואל אותך משהו אחר. שאלו את משרד הבריאות, ייתן לכם את הנתונים. כמו שלך, שאת מנהלת אותו כבר הרבה שנים. אנחנו לא... איך יכול להיות שארגון כזה לא מקבל דיווח על המורים? כי הם לא נותנים לנו את הנתונים. הדיווח... אני לא אוסף, אני לא... זה לא... חברים, אתם כנראה התבלבלתם. אני איגוד עובדים. אני לא המעסיק. לא אני צריכה לאסוף את הנתונים. מי שאוסף את הנתונים זה המעסיק. וכשאת פונה למשרד החינוך... הוא לא מעביר. אין מעביר. הוא לא מעביר. פעם היו מפרסמים. אני רוצה להגיד לך שפעם, כל יום, בנגלה הקודמת של מי שהיה מנכ"ל הקודם, כל יום היו מפרסמים, כל מחוז היה מפרסם בכל בית ספר, בכל מקום, כמה מורים נדבקו וכמה ילדים נדבקו. עצם העובדה שאת המידע הזה לא נותנים מדי יום, אתה יודע מה תנו מדי שבוע? כנראה מישהו יש לו שם עניין להסתיק לא, את הדברים ברור, הללו. לא, ברור, זה הזוי, כי זה, אם שואלים למה... אז היה היא לא כלפי למה לחברים. למה אנחנו ההורים, למשל, מתוסכלים, מבולבלים וכועסים? הנה הסיבה. אין נתונים, אין שקיפות בכלום. זה הרי מופרך לחלוטין. שגם עכשיו, אנחנו לא יודעים איפה הדבקות, מי נדבק ממה, כמה מורים, כמה מורות, באיזה גיל, כלום. זה מופרך לחלוטין. ולכן לא פלא שאנשים תולשים שערות מהראש. יפה בן דוד, תודה רבה לך. תודה רבה לכם.